הכלבה הכי מגניבה בעולם. שלום לזי. חוזרת למסך הגדול. אני פלו, נעים עוד. אז מה, אתה רוצה פרס עכשיו? היא גם יודעת להיות נחמדה. בהרפתקה חדשה. פיפו נחטפה. זה הכלב ה-15 שנגנב. זה נקרא חטיפת כלבים. מי בא איתי? נלך לחפש את פיפה. לסי, לאן את הולכת? תחשפו את עצמכם, שקי פרושים שכמוכם. לא אתן לכם להמשיך לזלזל ברחש. לסי? בוא, נעקוב אחריהם. איך אוכל לעזור לכם? אולי אתה תוכל להשגיח. ממש כמו סוכן חשאי. אני מסכים. זה לא הכרחי, לסי. לסי 2, הרפתקה חדשה. בקרוב בקולנוע. פגז.